באינטרנט יש הרבה חרטה שקשור לאימונים ותזונה נכונה. כל בן אדם מנסה להוציא איזה מוצר חרטוט שיעזור לכם להגיע לקיצורי דרך וירידה במשקל שלכם. אבל האם הם באמת עוזרים? אז זה המשקל שלי כרגע, ואנחנו נראה בסוף הסרטון הזה האם ירדתי במשקל או האם זה השפיע עליי בכמה ימים הקרובים. וככה אני נראה, וחשוב לי מאוד לציין שעכשיו אני בתהליך חיתוף כלשהו, שבו אני בגירעון קלורי למשך ההכנה התחרות שלי, ואני עושה אירובי ואני מתאמן חזק. זה אומר שבכל מקרה אני הולך לרדת במשקל, אבל אני רוצה לראות אם אני יכול לזרז עניינים. אז לפני נמצאים הסכמים הכי גדולים באינטרנט שמציעים לכם ירידה במשקל. הזמנתי פה כמה מוצרים סופר מוגזמים, ואני הולך לנסות אותם בסרטון הזה. כמובן שהזמנתי את זה מאלי אקספרס, ואני הולך לנסות את כל המוצרים האלה בסרטון הזה. אוקיי, אז המוצר הראשון זה זה. זה מכשיר רטט כלשהו שאמור לעשות לי רטט על הבטן, וככה להוריד לי שומן מהבטן? אין לי מושג. אותו אני הולך לנסות עכשיו במשך 7 ימים, כי יום אחד ופעם אחת לא נראה לי יעשה משהו. 7 ימים אנחנו נעשה את זה, ונראה באמת אם זה עובד. בוא נפתח. וואו, אוקיי. טוב, יש פה 4 רמות שונות. זה יכול להיות על כל מקום בגוף, לא רק על הבטן. אז אני אעשה על הרגליים. אני רוצה שהרגליים שלי יתחתבו. בוא נשים את זה ברגל. פה אני רוצה את זה. וואו, אוקיי, זה ממש דבוק לי חזק לרגל. טוב, אז דבוק לי לרגל, וזה נראה לי עובד. מה קורה פה? אוי, איה, יש לי זרמים. מה הזמנתי? וואו, זה לא נעים בכלל, איה. כאילו זה לא קורה, זה סתם מוזר. איך אני יכול לתאר לכם את ההרגשה? אשכרה רציתי לעשות את זה שבוע שלם, אבל זה פאקינג חד פעמי, יש רק אחד כזה. אוקיי, זה רמות מסוימות, אני כבר שמתי את זה על הרמה הכי גבוהה, על רמה 4, כדי שיאללה, יכתב אותי, שיכתב לי את הרגל כמו שצריך. ככה אני רוצה, זהו. אם אתה מקריח, אל תשים את זה על עצמך בחיים. טוב, זה מה שאני הולך לעשות עכשיו. טוב, אז עברה לנו בדיוק 1.5 שעה, ונראה לי שצריך להוריד את זה. בואו נראה אם הרגל שלי חטובה. מה אתם אומרים? אוו, זה עושה לי זרמים! What the fuck? מה זה? זה נגיד לא עובד. אל תקנו את זה. אנחנו נעבור למוצר הבא, שהוא כנראה יותר גרוע מהמוצר הזה, ואני מבטיח לכם שהדברים שאתם הולכים לראות פה היום, אתם הולכים להיות סופר מביכים, ואת זה אנחנו נעיף לפח. אז אנחנו פה עם המוצר השני, ואני לא הולך לעשות אותו לבד, ואני לא הולך להתחתב היום לבד. הבאתי איתי שתי חברות סופר חשובות שאיתם אנחנו הולכים להתחתב כולנו ביחד. אופלה! גיל, שלום לתמר ולענבל שכולכם מכירים. אנחנו הולכים לפתוח עכשיו את הדבר הזה, שהוא בעצם אמור לכתב לנו את הבטן, וזה הולה הופ כלשהו. קודם צריך להרכיב את זה, ואז לראות איך אנחנו משתמשים בדבר הזה. אז בואו ננסה לחבר את זה קודם כל. מה זה הדבר הזה? נראה לי זה מסובך ממש. קדימה, להתחיל לעבוד. בואו נחבר את... אופה. נכון, אתם רוצות קוביות? אז רק ב-29.90 יוכלו להשיג קוביות תר אלי אקספרס המדהים, ואנחנו ננסה את זה כל אחד בתור. וואו! 4 שניות חיבור, והמשקולת, לא יודע כמה משקולת, אנחנו נשקול אותה עוד מעט. וקדימה, מי מנסה הראשונה? תמר. תמר, בהצלחה. וואו, יאללה, קדימה. עד שאת חטובה, את לא יוצאת מפה. קדימה. הופה! ניסיון ראשון. תשקיע! טוב, זה מאוד בידורי, לא יודע כמה זה מכתב. אנחנו עוברים למתמודדת מספר 2. חברים, 2,000 לייקים על הסרטון ואני גם מנסה את זה. סתם, אני אנסה את זה עוד שנייה. יאללה. הופה. וואו, את הכי עקומה בארץ. לטס גו. לי יש סכנה אחרת שלכם, אין. זה יפגע בי. כאילו אל תתקרבו אליי. יפה, ועכשיו תוצאות. האם זה עובד? האם באמת אפשר להשיג קוביות מזה? אני לא מאמין. זה עובד! מוצר הבא. טוב, את המוצר הבא אני הולך לפתוח עם אחים שלי היקרים והפעוטים במודיעין, בבית שלי. וזה מוצר באמת אחד הלא נוחים ואחד המוזרים שהיה פה, לא כמו המוצר האחרון, חכו לזה. בינתיים חברים, חשוב לי ממש להזכיר לכם שב7.9 הולך להיות לייב מהבמה בתחרות שלי. מי שעקב אחרי עד עכשיו יודע, ומי שכאן נמצא ועוקב אחרי הרבה זמן יודע שאני בהכנה לתחרות, והתחרות הזאת מתקרבת. ב7.9, לייב, פה, ביוטיוב. שימו סאב עכשיו לערוץ ברגע זה, אנחנו נתראה במודיעין. טוב, אנחנו קוראים עם המוצר השלישי, שבאמת הוא סופר מוזר. הוא בעצם, מה שהוא עושה, מה שהוא אמור לעשות, זה להתחבר על הגוף איכשהו, כמו חליפה כזאת, ולגרום לך להזיע יותר באימון, וככה אתה יעני שורף יותר קלוריות, אבל בעצם אתה מאבד נוזלים, ואז אתה שוקל אולי פחות, אלא אם כן אתה שותה מים, ואז זה לא רלוונטי בשום צורה. אז אני אנסה לשים את זה, ואני אלך עם זה היום לאימון רגליים, ונראה אם באמת אני יכול להזיע. וואו, מה זה? מה קורה פה? מה זה? אין לי מושג איך שמים את זה. וואו. אין פה גם אורות הפעלה. גם על הרגליים. מה קורה פה? זה כאילו עליי, וזה על הרגליים. אוקיי, עכשיו שמתי את זה טוב, עכשיו זה יושב עלי כמו שצריך. יש לנו את זה מפה, אנחנו יוצאים לאימון רגליים, ואנחנו רוצים לראות באמת כמה אני שוקל לפני וכמה אני שוקל אחרי. בואו נעשה שקילה. 75.
5-5, וואו. טוב, אנחנו נגלה כמה אני שוקל אחרי. אין דבר יותר מטומטם מזה בעולם כולו. אני באמת מקווה שזה ישרוד אימון רגליים שלי, בינתיים אני אסתיר את זה מתחת לחולצה, כי לא נעים לי שיראו אותי ככה. פה באייקון מודיעין, אנחנו פשוט נעשה דבר כזה, ואופ, לא רואים כלום, אבל בעצם כן רואים, כי זה גם על הרגליים שלי. אז אנחנו נראה עכשיו באימון רגליים, האם זה באמת יכול לשרוד את האימון רגליים שלי, והאם אני אשרוד את האימון רגליים? בואו נצא הדרך. רגע, אתם יודעים מה? בואו נחזק את זה אפילו יותר, כדי שנוכל להזיע אפילו עוד יותר. אנחנו עם ההודי, טים בראש באימון רגליים, עכשיו אפשר לצאת הדרך. החלום שלי זה להוריד את זה ממני, פשוט החלום הכי גדול שלי בעולם. זה הסבל הכי גדול שהיה לי בחיים. אותם מצלמה, אותם בגדים, אותו דבר בדיוק. What the fuck? למוצר הבא. אז לפני שאנחנו פותחים את המוצר הרביעי, אני ידעתי שזה הולך לקרות. אני ידעתי שיהיה איזשהו מוצר שקשור לא רק במשקל גוף ולא רק בהרזיה, בפלג גוף עליון, ברגליים, בכל האזורים האלה שאנשים רוצים להוריד שומן עיקש. ידעתי שאני הולך להזמין את זה מראש, והנה הזמנתי את זה. המוצר הבא, המוצר האחרון, מתוך הארבעה. מוצר שבאמת נראה לי הכי מוזר מכולם. מוצר שבעצם אמור להרזות אותי בשרירי הפנים. אבל כמובן נתקלתי בבעיה, כי השרירי פנים שלי לא כל כך רואים אותם עם כל הזקן הזה, וזה העלה לי רעיון ממש נחמד. מי שיודע ומי שזוכר בבלוגים הקודמים, בסרטונים הקודמים שלי ביוטיוב, וכל מי שנמצא בצבא החלבונים וכבר עוקב ושם סאב, יודע שב-2022 התחרתי בתחרות שעשיתי בה רק שפם. נראיתי כמו קריס במסטד, כמו שכולכם מכירים ואוהבים אותו. וגם הפעם, חברים, החלטתי להוריד את הזקן בשביל שאוכל לשים את המוצר הבא שאמור לכתב לי את הפנים. אז אנחנו נגיע למוצר המוזר הזה שנראה כמו תחתונים, ממש אחרי טיפול קצר בפנים. טוב, אז לפני שנתחיל, אני קודם כל רוצה להיפטר מזה, שמן לזקן. היית לי נפלא, היית לי טוב, אהבתי אותך מאוד, אבל אנחנו הולכים כרגע לעשות סרטון, והסרטון הזה הוא בשבילכם, חברים, ואני עושה אותו. נטו כדי לנסות את כל המוצרים המוזרים האלה, זה הזמן, בבקשה, אם אתם יכולים, לתת סאב לערוץ, אני אשמח מאוד. אנחנו נגדל פה ונצמח, ובשבועיים הקרובים הולכים לעשות סרטונים קבוע, כל יום חמישי. שימו לב שאתם שמים סאב, ושימו לב שאתם עוקבים באמת אחרי כל סרטון שעולה, כי כל סרטון יותר מטורף מהסרטון הקודם. וואלה, כן, זה משהו שאני לא ציפיתי שאני אעשה, והנה אני עושה אותו. אז בואו פשוט נעשה את זה. נתחיל מהצד. Oh my god. Oh my god. Ibele. Oh my god. Oy vaavoy. Vale. Shuna kona fokh le'ez. Ibele. Oh my god. Shav anachnu nafokh le'aroni. Ani aroni. Wow. Isa. Ah wow, nira good. Wow. איזו תחושה יפה שלי, תראי מה עשיתי. אומייגד. אהבת? אין לי זקן, אוי, זה יפה, אני מת על זה. אוקיי, עכשיו שאנחנו מוכנים לפני הארוחה המדהימה שיש לנו, אנחנו רוצים כמובן לכתב את הפנים, שהפנים שלנו יהיו חטובות. לכן, בואו נראה איך זה עובד בכלל הדבר הזה, ואם אפשר לאכול עם זה. נראה לי שאי אפשר לאכול עם זה. זה אמור לכתב לי את הפנים. וואו, אי אפשר לאכול עם זה. בואו ניתן פה ניסיון. איכסה. כל מלא מחזה אוף. זה מכתב את הפנים, את לא רואה שאני מתכתב? וואו, אי אפשר לאכול. איך אני אוכל עם זה? נראה כמו צבי הנינג'ה. מה הקטע? וואי, זה גם מוחץ לך את האוזניים. מוחץ לי את כל הפנים. טוב, אנחנו מפה נאכל ממש אחר כך, כי אני רוצה שזה יהיה לי קצת על הפנים. זה עינוי רציני, השאלה אם זה עובד, זה מה שחשוב לי לדעת. אז אנחנו נצא לאימון, יש לי אימון רגליים אחרי זה. טוב, זו פעם ראשונה שאני שם את החרה הזה במקום ציבורי. נראה איך יגיבו, אני באמת לא יודע מה נצטרך לשרוד את כל האימונים זה, אבל אנחנו עדיין רוצים להתכתב. בוא ניתן אימון ונראה בסוף האימון מה קורה. היי, מה אתה חושב על זה? אני שם מכתב פנים. נכון, זה נראה כמו של הסינים? וואי, תשמע, זה מלחיץ רצח. וואי, זה כואב לי בפרצוף. מה זה עושה אבל? זה אמור לכתב לי את הפנים. האם אתה חושב שזה יעבוד? זה מלחיץ רצח, אני לא יודע מה להגיד. מלחיץ זה ממש מלחיץ. עובד זה גם בטוח לא עובד. תשמע, אם זה יכתב, אז זה שווה. אם זה מכתב את הפנים, זה שווה. אם זה לא, זה כנראה לא. תם לו האימון ותם לו השטויות, חברים. שטויות מהאינטרנט לא קונים מאלי אקספרס, ולא קונים שום מכשיר להרזיה באלי אקספרס. כל הדברים האלה לא עובדים, ואם אתם באמת צריכים עזרה, אני עכשיו מציע לכם באמת 20% הנחה. פה למטה בתיאור גם כתוב את כל הפרטים על תוכנית הליווי שלי, שבה אנחנו לא עושים שום קיצור דרך, כי הם לא קיימים והם לא עובדים. לכו למטה לדיסקריפשן להסתכל. תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון הזה. תנו לייק לסרטון אם אתם אהבתם אותו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אני הייתי שון חלבון, הייתם חלבונים נהדרים, להתראות.